בוקר טוב, פורים קטן שמח, או שמה צריך להגיד, ט"ו בשבט ב' שמח. העניין הזה שחודש אדר נוסף מתווסף לנו, נראה כמו איזה עניין טכני. פשוט אחרת, אם עכשיו היה אדר, אז פסח היה יוצא לנו בחורף. אז מוסיפים עוד אדר, אבל... מזה שבאדר א', בי"ד ט"ו שבו יש פורים קטן ואחר כך שושן פורים קטן, מראה שבאמת יש עניין אדרי באדר א' הזה, ואדר עניינו כמובן פורים ומחיית עמלק, אז יש עניין שקשור לאדר בזה, וחשבתי שבאמת אם זה היה רק עניין טכני, באמת היה צריך לקרוא לחודש הזה אולי פשוט שבט ב', כן? רואים שהחורף לא נגמר בשבט, אז מוסיפים עוד שבט, למה להוסיף עוד אדר? אז עוד דבר שחשבתי עליו, שמראה שיש פה איזה עניין אדרי באמת בחודש הזה, ובשתי מילים, אם עניינו של עמלק זה לגרום לזה שהשם לא שלם והכיסא לא שלם, הוא בעצם פוגם באחדות, אז בשנים שיש בהם אדר א', אז נוסף לנו בעצם... עוד אדר למניין החודשים, ואז מספר החודשים הופך ל-13, כמו השבטים שהופכים ל-13, כשצריך, כמו שכבר דיברנו, ו-13 זה כמובן הגימטריה של 1, וכוח האחדות כנראה חזק בשנים כאלה, אז למחות את עמלק, ולמלא את השם, ולהשלים את הכיסא, אז יהי רצון שנראה בשורות טובות.